מתקפת פתע, כפי שהחמאס תכנן, שבה יחדרו ליישובים, ויתפסו יישובים, ויכבשו אותם, פעם ראשונה מאז 48. אני חשבתי שבדבר הזה יש איום גדול מאוד. והמודיעין האחר הזה אומר שהחמאס הכין את עצמו למבצע רב היקף. התוכנית האופרטיבית שהוא הכין אותה, הייתה מתקפה משולבת רבת זרועות. התקפה קודם כל אווירית, כלומר התקפה טילית עם אלפי טילים. זה הדבר ראשון, על ערי ישראל. במקביל, התקפה דרך הים באמצעות כוחות של פשיטות, קומנדו ימי, באוויר גם באמצעות מצנחי רכיפה, וביבשה, מתחת ליבשה, חדירה בעשרות, כך הם קיבלו להקים, עשרות מנהרות שהם חפרו, חלקם חצו כבר לתוך שטחנו, באמצעות כוחות מיוחדים שהם אמנו להם, עם מעבר של כוחות עד סדר גודל של גדוד, דרך המקומות הללו על מנת לחטוף, להרוג, גם ביישובים, גם במוצבים, לקחת גם חזרה לשטחנו. הם העריכו שהם יוכלו, אם הם יפתיעו אותנו, להוציא את הדבר הזה אל הפועל.